משהו חשוב, משהו דחוף, אז תשמע טוב. בפרשת השבוע, שופטים, משה רבינו מסביר את המצווה למנות שופטים ושוטרים, אנשי אכיפת חוק בכל עיר, ולרדוף אחרי צדק. עליהם לחקור את כל הראיות לפשע, וחייבים להיות מינימום של שני עדים. בכל יום ויום אנו שופטים את עצמנו. למרבה הצער, זה לרוב בכיוון שלילי. זה מזיק. צריך להפסיק את זה. היום אנו מקשיבים לשליליות, בין אם זה בא מבפנים או מבחוץ. ואנחנו שוטפים את עצמנו. אנו מתלבטים בערך שלנו, וזה לא כל כך נעים. בדרך כלל, אין שום סיבה, ולעיתים קרובות ללא עדים. ואנו שופטים את עצמנו. רשי, בכיר מפרשי התורה קובע, למנות שופטים שהם מומחים והם ישפטו בשיקול דעת וצדק. צדיקים, זאת אומרת טובים, הגונים, ראויים, מוסריים. אין שום דבר טוב, הגון, ראוי, מוסרי, בלהשפיל את עצמנו. תתחיל לעשות יותר ממה שאתה אוהב לעשות, כי שכאשר אתה נהנה באמת ממה שאתה עושה, תצאור רגשות חיוביים טובים כלפי עצמך וכלפי החיים. זה יתורגם למחשבות בונות ואופטימיות יותר, שיעזרו לך לשפוט את עצמך בחמלה ורחמנות. תודה לכל אחד ואחת מכם. תוכלו להשאיר שאלות והערות פה למטה, ותזכרו לעשות לייק. והכי חשוב, אם עוד לא נרשמתם, תרשמו ותשתפו את הווידאוים בסושל מדיה, שנוכל להמשיך להביא לכם וידאוים חדשים כל שבוע. מחברים אנשים, מעוררים אותם להרבות במעשים טובים דרך הטכנולוגיה והתורה. להתראות, שבת שלום, ותעשה את הכי טוב שלך היום. הקדשת יום שלם מהחיים שלך לזה.